ואני רוצה להזמין אליי את לירן אלעל עם שירים יפים וטובים שאנחנו אוהבים. בבקשה לירן. ימינה. מה קרה לילד שדיבר אל כוכבים, שהמתיק סודות עם סביונים ושכפים, או שספר כל נמש חרש ובחול נרדם? מה קרה לו יום אחד שקם ונעלם? אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הכן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. היורה ירד מחר, הבט בלבנה, איך היה יבול הענבים השנה. ייכנסו הביתה, יש ריבה מיטוט גינה, ובלילה תתכסו כי תהיה צינה. אני רוצה לחזור לימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הכן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא יבוא, הימים היחפים של בנימין הכן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. מה קרה לילד שנרדם בחול החם, שיום אחד לפתע קם נעלם? אתם יודעים שמציינים היום את ראש חודש ניסן, אז שיהיה לכולנו חודש טוב. על ראשינו שוב נושרות טיפות של גשם, רוח סתיו עלי זהב בכל פזרה. אנו עוד נמתין לך, נחכה ונצפה שבאביב תשובי חזרה. עוד יש הרבה דברים שרציתי לעשות, את בטח תסלחי לי גם בשנה הזאת. אתה מקסים ואתה עוד תבוא אלינו יחד עם כל האנסמבל שלך. בשמחה. שימחת אותי מאוד.